אנחנו נמצאים בגן לאומי רודיון. רודיון כולו, המבצר, ההר והקריה המלכותית שנמצאת בתחתיתו, הם חלק מקומפלקס בנייה מונומנטלי שבנה המלך הורדוס, כשבשלב האחרון הוא מכסה כמעט את כל ההר וסביבתו, ומשאיר מאוזוליאום את קברו הנישא והרם. הורדוס הקים פה את אחד התיאטרות שהוא גם המוקדמים ביותר בארץ, אבל גם במיקום שלו ובהדר ובפאר שלו, הוא אחד המרשימים ללא ספק. אחרי עשור של עבודות שימור, מחדשים את הנוכחות של התיאטרון הזה, את הפאר שלו, ואנחנו מקווים שהמבקרים יוכלו כולם לחוות את אותה חוויה שכולנו חווינו ברגע שראינו את התיאטרון הזה לראשונה. האתר הזה מלא הפתעות, מלא סימני שאלה. תבוא לפה היום, תבוא לפה בעוד שנה, הוא יהיה אחר, אבל כל רגע ורגע הוא מספר חידושים. פה היה את החדר צפייה לתיאטרון, כמו שהיום יש באופרה, חדר VIP. מה שאנחנו רואים פה זה כותרות, תבליטים וחלונות. זה מאוד מרשים. פה מה שמעניין, אנחנו רואים שתי שכבות של ציורי קיר. תבליט, פרח מאוד יפה, דמוי של החלון עם הנוף. ויש לו תריסים, והוא תלוי על הקיר. אנחנו רואים גם פה תנין. אין דוגמאות כאלה בארץ. אפשר למצוא את זה באיטליה, למשל, וגם כן באזור פומפי. יכול להיות שמישהו צייר את זה, היה צייר מחול. יכול להיות שזה הנילוס או איזשהו נהר. תהליך השימור לקח 8 שנים. כשנכנסנו לפה, התמודדנו קודם כל עם הבעיות של רטיבות. פעלים מתקופה של ההורדוס. הם השאירו פה הרבה סימני של הגרפיטי, אחד מהם זה הסירה הזאת. כשאני נכנס לעבודה, לאט לאט אני מתחבר עם המקום הזה, מתחבר עם היד של האנשים שעובדו, עם הטכניקה שלהם וטכנולוגיה שלהם. כאן אנחנו רואים כתובת גרפיטי חרוטה בתשתית של הטיח. על פי הארכיאולוג רועי פורט מאוניברסיטה העברית בירושלים, יש פה בשורה הראשונה את סדר האותיות, א', ב', ג', ד' וכן הלאה, אבל למטה כתובה המילה ירושלים. פה בכתובת האמצעית כתוב פה נעשה בשנת כך וכך למלכותו של הורדוס בחודש אדר, ואנחנו רואים פה חיים יהודיים יחד עם כל התרבות הרומית שאנחנו רואים אותה בחדר המלכותי במיוחד. משמר מה הגיע לפה הוא צריך קודם כל ללמוד את התקופה וללמוד את ההיסטוריה. אני חושב אני אחד האנשים שהיו עם הורדוס והוא שלח אותי עכשיו לשחזר לו את המבנה שהוא הרס. בסוף כל יום עבודה שמסיימים בא הורדוס, אני לוחץ לו יד ואני הולך הביתה ומרגיש הללויה ונושם עמוק וממשיך הלאה לפרויקט הבא.